רוצה להחליף צבעים, טוב, אבל זה... יש לי פה מקור מתח, יש לי נגד משתנה. או לא, מתח, מקור מתח משתנה ונגד. ואני בא, מחבר לו וולטמטר. כמובן שוולטמטר אני מחבר אותו במקביל. עכשיו תראו משהו מאוד מעניין. בואו נעשה את זה ככה, עדיף יותר. מקור מתח משתנה. בסדר? והנגד, הנגד רגיל. כן? תראו איזה משהו מאוד מעניין. הוא בהתחלה אפס, כן? מה צריך להיות בדבות מטר? אפס. אני כל פעם מעלה, נגיד, חצי וולט, אחד וולט, אחד וחצי, שתיים. הוא יראה לי תוצאה מסוימת, כן? הוא צריך להראות, יש לו את הדיוק שלו. נגיד, במקום אחד, יראה לי אפס תשע. במקום אחד וחצי, אחד נקודה ארבע. בכלל זה הדרך, אבל לפחות יש לו שגיאה עקבית. בין למעלה, בין למטה. בסדר? יופי. אז כשאני מעלה את המתח למעלה, אוקיי? אז הוא נגיד, נותן לי שגיאה של 0.1. בסדר. עכשיו אני עושה הפוך. הגעתי נגיד לחמישה וולט. בסדר? ואני מתחיל לרדת. יורד לארבע וחצי. מה צריך להראות לי עכשיו? 4.4, לא? אותו דבר. אם אתה מזייף, תזייף עד הסוף. תזייף כמו שצריך. מעניין. הוא מזייף פעמיים. יש לו הבדל כשהוא מודד כשהמתח משתנה במגמת עלייה, לבין כשאני התחלתי במקום גבוה ואני יורד. מעניין. דווקא, הנה פה בגרף מה הם עשו? כשהוא במגמת עלייה, דווקא הוא לא מזייף. בסדר? שמתי 0, 0. שמת 1, 1. שמת 2, 2. הוא רואה כמו שצריך. אבל... כשאני יורד מהחמש וולט, יורד לארבע וחצי, מראה 4.3. מזייף, אוקיי? הירדת לשתיים, הוא מראה לך בכלל, אני יודע מה, 1.8. כל פעם מזייף, אוקיי? הייתי צריך לראות לו עוד שתיים, מקודם, שהייתי פה. שהיינו כאן, בשתיים, בעלייה, יראה שתיים. עכשיו מה הוא מראה לי? 2.2. 2.3. אתה מבין, יש, אם זה היה מכשיר טוב, לא הייתי מקבל את ה... קוראים לזה חשל, היסטרזיס. מי שזוכר, ראיתי דבר כזה בשמיטריגר, נכון? גם בשמיטריגר, האופיין שלו יש חלון כזה, קוראים לו חשל, אוקיי? אם אני לוקח סתם מגבר שרת, עיניים אלייך, מגבר שרת, ככה, כמו שהוא, בלי משוב, בלי שום דבר. כמו מה הוא משמש? הוא משמש כמו משווה. אוקיי? הוא יתן לי או VCC או מינוס VCC. איך האופן שלו נראה? נראה כך. נתת לו קצת מתח חיובי, בום! VCC. אין לו הרבה חוכמות. אפילו המתח הכי קטנצ'יק, שם קופץ ל-VCC. אם נתת לו מתח שלילי, מה זה מתח שלילי? ש-V מינוס יותר גדול מה-V פלוס, כן? נתת לו קצת, בום, ישר מינוס VCC. אם לקחתי ועשיתי משוב חיובי, מה שנקרא משווה שמיטריגר, איך זה הולך להיראות? צריך להיראות ככה. בדיוק. הנה עוד פעם, זה הצירים, ואז כאילו הקו הזה נפתח. בחלון הזה, כן, אין שינויים, הוא יציב, הוא לא לכל פיפס קופץ לי לפלוס מינוס VCC, הוא לא רוטט כל כך. יש לי אי של יציבות, חלון של יציבות, קוראים לזה היסטרזיס, חשל, בסדר? יוצא יוצא שמשווה רגיל זה מקרה פרטי של שמיטריגר. למה? כי אני יכול להסתכל על הרגיל בתור היסטרזיס 0, סגור. מבינים את זה? עכשיו אם נחזור לדוגמה שלנו פה, כאילו, במשווה הזה, אז אין לו את האי הזה? במשווה, אין לו את האי הזה? אין לו. זה אותו אחד. היסטרזיס אפסי. זאת אומרת שבשני שיהיה לו מתח של פלוס, אתה תשים עכשיו מגבר שרת.
ואתה שם אותו בלי... VCC. בלי ה... לא, VCC צריך להיות. בלי אתה שם אותו בלי המשוב חיובי, כלומר שהוא לא שמי טריגר סתם משווה. הוא עכשיו הדלקת, הוצאת את הטלפון שלך מהכיס, הוא משדר, קצת רעש, זה נקלט באחת הרגליים, בום. הוא שינה את זה עכשיו מ-VIN חיובי ל-VIN שלילי. אני צריך להוציא עכשיו פלוס VCC, בגלל הטלפון שלך, מינוס VCC. טוב, ראית מה השעה, נכנסת בפנים, כבר לא מפריע, בום. חזר עוד פעם ל-VCC. עכשיו זה הוציא את הטלפון שלו, כן? מה זה? אני המשווה שהיא צריך להיות פונקציה, שאיפה תשימו את הטלפונים שלכם? זה לא נורמלי. אני צריך שיהיה יציב. בסדר? אני לא רוצה שיהיה כל כך רגיש. אוקיי? עכשיו, במקרה שלנו, יש לנו גם חשת, אומרים, חלון. אם זה היה מכשיר מדידה טוב, אז החלון הזה היה סגור. מה היה נסגר? חלק העליון היה חופף על הגודל נמדד במגמת עלייה, אבל בגלל שהמכשיר שלי, איפה זה נפוץ? מכשירי מדידה אנלוגיים, שיש לנו את המחט. מכשירי מדידה אנלוגיים, המחט זה התקן מכני. בגלל התקן המכני, זה לא אותו דבר כשאתה מפעיל, מודד במגמת עלייה או במגמת ירידה. ולכן, אני חשוב לי לדעת מה גודל החלון. אולי בשמיטריגר, לא אכפת לי שיהיה חלון כמה שיותר גדול, שיהיה חסין לרעשים. במכשיר מדידה, החלון הזה, זה לא טוב, זה גרוע מאוד. אני רוצה שהחלון הזה יהיה כמה שיותר קטן. זה מובן? בסדר, זה קטע של תופעת חשר. עוד דבר. ליניאריות. אנחנו בהנדסה, לא משנה, הנדסה, הנדסה, כמובן המדעי הנדסה, משוגעים על דברים ליניאריים. דיברנו על זה גם באלקטרוניקה תקבילית. תנו לי רכיבים שמתנהגים בצורה ליניארית. תנו לי רכיבים שמתנהגים בצורה ליניארית. צורה ליניארית. כל הדברים הזה קווים ישרים. מה זה? נגד, מקור מתח, מקור זרם, גם קבלים וסלילים. בזרם חילופין, איך אני מתייחס אליהם? בתור הגב. יש להם הגב קבוע. אז אני מתייחס אליהם בתור קו לינארי. הכל יופי, הכל טוב. מצוין. תורת החשמל זה תורת הרכיבים הלינאריים. עד שמגיעים לאלקטרוניקה תקבילית. ואז נדפקנו. למה? הרכיב הראשון על ההתחלה... דיודה. זה רכיב לא לינארי. זה מסבך אותנו. טרנזיסטור. זה האופיין שלו. זה בלגן. כל הרכיבים האלה רכיבים לא לינאריים. אז איך נפתור? אז אם אתם זוכרים, גם אנחנו למדנו, גם למדתם בדברים אחרים, אני עושה כאילו זה אופיין קירוב לינארי. מה אני אומר? תקשיב, מה, אתה לא רואה? קו הזה ישר. ופה אני יכול להתייחס לזה כאילו זה קו ישר. רגע, אבל יש פה בטן. זניח. כי אם אני אנסה לעשות את זה באופן הלא לינארי, אני מתחיל להסתבך מאוד מאוד מאוד. אז עדיף לי קצת שיהיה אי דיוק, אבל שנוכל לחיות. בסדר? אז אנחנו בהנדסה, תלמדו כלל ברזל, משתדלים לקחת מערכות שהן מסובכות, להפוך אותן ללינאריות. אז כמובן שאני ארצה גם שהמכשיר מדידה שלי יהיה לינארי. למה? כי כל מכשיר מדידה אני צריך גם לקייל אותו. מי שזוכר, עשינו את זה אתמול בשאלה עם הטמפרטורה. אם האופיין שלי לינארי, תן לי נקודה אחת, תן לי נקודה שנייה. אוקיי, זה קל מאוד לעשות שתי מדידות. ברגע שאתה מקייל, אתה רואה שהמכשיר מדידה נותן לי מה שצריך להיות. נותן לי מה שצריך להיות, כבר הדרך שלו מנקודה לנקודה, אני יודע במאת אחוזים מה הייתי. אבל אם זה לא לינארי, איפה? יכול להיות לך סלומים מכאן ועדה חדשה. אז אני שואף שהמכשיר מדידה שלי תהיה לו לינאריות. בסדר? אז זה מה שאומר כאן. מכשיר מדידה מקויל כך שבין האות החשמלי... טוב, מסביר, לא ניכנס לכל... הסברתי לכם בצורה יותר טובה. הנה, יש פה דוגמה. שימו לב.
יש לי כאן מכשיר לא מקויין, קו A, אופיין A, זה מכשיר לא מקויין. למה לא מקויין? צריך להיות ב-0, צריך להיות בכלל פה למטה. איפה? למעלה. זה לא בסדר. אוקיי? ולכן הוא מזייף לי בכל המדידות. אתם רואים? במקום להיות פה, הוא עלה עד לכאן. כל המדידות מזויפות. כל המדידות שגויות. אז מה עושים? קלה קלות. אני בא, עושה מדידה ראשונה, דורך קודם כל לקיים את הנקודה הזאת. תסתכלו, כאילו לקחתי את קו A, והזזתי אותו לפה. זה נהיה כבר קו B. אוקיי, עכשיו צריך עוד נקודה בשביל לקבע אותו, שלא יהיה פדיחות. אני עושה עוד מדידה אחת, עוד נקודה. עכשיו, קו B כבר מתכוון לפה. עכשיו יש לי חפיפה מדויקת בין מה שצריך להיות ומה שזה בפועל. איך? שתי מדידות, זה הכל. אם זה לא לינארי, צריך לעשות הרבה תחנות בדרך בשביל לראות שהוא אכן מקיים את מה שצריך. אז אנחנו חשוב לנו מאוד שזה יהיה לינארי. סחיפה. מישהו יכול להסביר לי מה זה סחיפה? תראו מה ההגדרה. הם יחימו בהתיישנות רכיבים, אנחנו... זה גם אני יודע לקרוא חכם, אני רוצה את מילים יותר פשוטות. לא, לא, זה מה שאמרו לנו, ככה הסבירו לנו. שמה? שאם הרכיבים הם מתחממים, אז נגיד נגד או מתחמם, אז ההתנגדות שלו יכולה קצת לרדת, ואז יש סטייה. זה גורם בסופו של דבר לסטייה. כדוגמה, השעון הזה שלי, כמה שהוא מדויק ואיכותי, יש לו דפקט. יש לו כל יומיים, יש לו, אחרי זה הוא מתייצב, יש לו סחיפה של חצי שנייה שנייה. אתה בא מכוון אותו, אחרי כמה ימים אתה בא רואה, הדיוק של שתי שניות, נגיד, מהמהדורת החדשות, זה לא אותו דבר. ואם אני משאיר אותו ככה כמה ימים בלי לכוון, אתה יכול פתאום להיות הפרש של 10 שניות, 15 שניות, לא יותר. תגיד לו, מה אתה מתעסק בשטויות כאלה? לי זה כן חשוב, כי לפי השעון שלי נגיד מתזמנים דברים. דוגמה, לא יודע אם אתם מכירים, יש תפילה בבוקר, תפילת שחרית, יש כאלה מתפעלים בזריחת החמה. מה שנקרא נץ החמה, שהשמש מתחילה לצאת. עכשיו יש לנו זמנים מאוד מדויקים. אוקיי, אתם יכולים אגב להוריד גם אפליקציות כאלה, שמראה לכם זמן זריחת החמה, מה... וגם מתי הירח זורח. כדוגמה, היום הזריחה הייתה בסביבות 6:50 כמעט. הירח גם זורח? כן, גם הירח זורח, אתה יודע את זה? הירח שלנו, הירח כיום זורח ב-12:42, שוקע ב-1:47 בלילה, בבוקר. כן, יש דבר כזה, שקיעת הירח. לא ידעת, אה? אז תדע. רק שמש זורח, אי. לא, זה בגלל שאתה סולט, אתה מעניין אותך רק השמש, אבל גם לירח יש את אותו דבר. עכשיו, אתה חי ביבשה, זה לא כל כך מעניין אותך. אם אני חי בספינה... לא, זה קריטי. כי לפי השקיעה והזריחה של הירח, בכל אני יש לי אור. בכל שני יש לי גאות ושפל. בסדר? זה מאוד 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 חשוב. בזמנו במלחמת העולם השנייה היה לאמריקאים, כאילו הם היו ניטרלים, לא התערבו במלחמה, עד שבאו היפנים והם הפציצו להם שם את פרל ארבור. זה היה ככה נמל שלהם, הפציצו אותם, ואז ארצות הברית נכנסה למלחמה. בשביל להשיב את הכבוד האבוד להם, במיוחד לנייבי האמריקאי, מי שיודע, בארצות הברית, הנייבי. Native Americans. זה משהו, לא נייטיב, נייבי. מה זה? חיל הים, חיל הים האמריקאי. משהו מיוחד. בשביל להשיב את הכבוד האבוד שלהם, יש את למשל נייבי סילס. הוא אצלנו 13, שייטת, שם זה הסילס, כלבי הים. אצלנו זה אנשי הצפרדע, אצלנו זה כלבי הים. קיצור, הם רצו לעשות פעולת תגמול
על איזשהו יעד מבוצר. אז רוב יופה אם זה של היפנים או מישהו אחר, זה היה אי כזה שמאוד מאוד קשה לחדור אליו, להגיע, זה רק דרך הים. אבל איך אתה מגיע דרך הים בלי שהתושבי האיש, הבסיס שם, לא יבחינו בך? אז הם שיחקו, הם בחרו יום כזה, בעקבות הידע של הזריחה והשקיעה, כן, מתי יש לך גאות ושפל, הם ידעו, כדאו שנגיד, יש לי עכשיו גאות, באמצעות הגאות אני יכול להיכנס, והגאות הבאה תהיה רק עוד 3 שעות ו-20 דקות. רק אז יש לי עוד אופציה להיכנס, צריכים לעשות תוכנית פעולה, מה יעשו ב3 שעות, סיפור שלם, אוקיי? צריך לדעת את הזמנים. אם אתה יודע את הזמנים, יכול להרצל, והם עשו את זה והצליחו. אוקיי? זה לא סתם דברים. עכשיו, אז סחיפה, זה גורם לי עם הזמן, שמקום שמראה לי 0-0, הוא מראה לי עכשיו 0-2. וזה המשיך, זה יהיה לי אי דיוק בשעון. אוקיי? אז אני, כשאני רוצה בשביל נצח חמה, בשביל התפילה, רוצים שיהיה שעה 6:48:53, יש לי דיוקים האלה. אם השעון שלי לא מדויק, או שזה כזה אוי ואבוי, כן, אבל בכל זאת, אתה רוצה שיהיה מסודר, אני מלך. השעון שלי יש לו סחיפה, זה לא טוב. בגלל זה, מקומות שצריך שעונים מדויקים, אם עובדים עם שעון אטומי, שעון אטומי גם לא יש סחיפה, אבל אתה יודעים כמה? זה שנייה סחיפה ב... ב-400 שנה. יותר. אני ראיתי בנשק גיאוגרפיק, אמרו על זה. כמה? 400 שנה. אז אתה יודע מה? גם ניקח, 400 שנה. וזה לא שנייה, זה הרבה פחות משנה. הרבה פחות משנה. לא, אני, אז אני לוקח את הסך הכל. נגיד שנייה, עשית חשבון משהו כמו 2500 שנים. וואה, זה מבחינתנו יציב מאוד מאוד מאוד. אבל שעון כזה רגיל שלי. איך הוא עובד אז? איך הוא עובד השעון? יש שם איזה מתכת כזאת ש... שפולטת, לא ניכנס עכשיו לזה, זה ממש חורג את התחום משושר. אז אני רוצה שהסחיפה שלי תהיה אפסית, כמה שיותר קטנה. כי לא נסחף. כן, שלא יסחף, שלא תשתנה לתוצאה. אוקיי, רעש כולנו מכירים, אוקיי? קחו כדוגמה, אתם יושבים בבית עם הרמקולים של מערכת דלוקים, פתאום מישהו מדליק את הפלורוסנט, שומעים? רעש. זה קורה כשמתקשרים בטלפון. פתאום גם טלפון. פתאום המקרר, עד עכשיו, המדחס לא עבד. פתאום המדחס התחיל לעבוד של המקרר. שומעים ככה הבא. אם אני לא שומע את כל הרעשים האלה, זה אומר שהרסיבר שלי הוא איכותי? או שאתה חדש? יכול להיות, או ששמת את המערכת שלך בריחוק מקום. מכל הדברים האלה, אז אתה לא אמור. עדיין, מתקשרים אליי, ואני לא שומע. אתה רואה כולה את הרמקול? כן, אני מבואל. לא, זה פעם היה יותר נפוץ, זה בתחום תדרים מסוים. פעם... היום זה לא? פעם זה לא, פעם בתדרים הקצת היותר ישנים זה היה ככה. זה מה שהיית שם את הטלפון על הרמקול, כל שעה היית שומע ככה, כי איך הטלפון עובד? עכשיו, אני עכשיו מתקשר אליך. איך החברת סלולר יודעת למצוא אותך צ'יק צ'ק? טלפון שלך קורא זה איקון. משדר כל כמה זמן, כל חצי שעה, כל שעה, תלוי איך החברה, סיכר שיקולים שלה, שלך פולס. שלך פולס, וזה נקרא דרך האנטנות. בסביבה, המחשב של החברה זוכר. לפני 20 דקות, אנחנו לפי המחשבים שלנו, הוא היה פה. כנראה שאיפה אתה תהיה? באותו מקום, באותה סביבה. אז עכשיו שאני מתקשר אליך, המחשבים נגיד של חברת סלקום, מחפשים אותך איפה? באזור של האנטנות. אם אתה באמת נמצא באותו מקום, צ'יק צ'ק אתה עונה לי. אני מדבר עליך כזה שאופ, ישר שולף ועונה. אבל נגיד, ואתה בכלל משם, בום, אתה עשית טיל, קפצת בכלל לאפולה. אתה מבין? בצ'יק צ'ק עשית את זה. בין הפרקי זמן של הרענון. אוקיי? הוא חפש חובה בתל אביב. חפש, מחפש. אתה בינתיים, אני מרים את הטלפון, אני שומע בינתיים צליל, לא עונה. לא עונה. זה לא שאתה לא עונה. בכלל אתה לא קיבלת את השיחה, אני מחפש אותך. כן, עד שהגעתי לאפולה, לקח נגדה כמה שניות. כן? איך אתה חושב שמוצאים כל מיני מבוקשים של משטרה? היית פעם קולבוטק? אתה יודע מי זה קולבוטק? שמעת על קולבוטק? יש שם את התחקירן שלו, רון כהן.
אני תמיד מחפשים, תמיד מחפשים שם כל מיני רמאים שלוקחים כסף ובורחים. הוא מצליח לאתר אותם. איך הוא מאתר אותם? כאלה, יש לו קומבינות בחברת סלולר. אבל הוא צריך צו מהמשטרה, לא? צו מהמשטרה צריך לשאול. הוא, יש לו כנראה קומבינות, לא שדיברתי איתו, אבל רק ככה הוא עושה את זה. הוא משיג את הטלפון הסלולרי של האנשים, כן? אז יש כאלה, טוב, איתו כמונים, איתו כמונים. לא שהוא מצליח להשיג מספר טלפון, כן, הוא עושה הצלבה, כן, של כמה ימים, ככה הבן אדם מסתובב, כן, זה חתיכת עבודה, כן, ואז הוא יודע איפה למצוא אותו. נגיד היה מישהו שהיה עושה עוקץ בצפון, בקריות, עושה עוקץ בקריות, איפה בן אדם הזה בכלל, מאיפה הוא הגיע? מסדרות. איך? אין לו את הטלפון, ראה איפה הוא נמצא, תפסת שהוא בסדרות, אחרי זה הלך בסדרות, עשה תחקיר עם האנשים, תפסת בן אדם? ככה עושים. אוקיי, בגלל זה, כשנכנסים לישיבות סודיות, כן? אסור להכניס את הטלפון, סתם ככה, טוב, נשים אותו על שקט. או אפילו תסגרו אותו, זה לא שווה שום דבר. כי אתה יודע, חברת הסלולר יכולה להפעיל לך אותו. כן? אתה סגרת את הטלפון שלך, אני יכול עכשיו בחברת סלקום להדליק לך את המכשיר ולהאזין לך. ולדעת מה המיקום שלך. באמת? כן? בגלל זה, בקורות כאלה, נגיד ישיבות ממשלה, אין להיכנס עם הטלפון. אתה נכנס עם הטלפון, תוציא את הסלולה. טוב, אז אם אני עם טלפון כמו שלי, אפשר. אבל אם אתה עם אייפון, אין. אותו בחוץ. אדוני, שים את האייפון בחוץ. אפשר להוציא? רגע, אבל אם אתה שם אותו במצב טיסה, הוא מוציא את הסים. לא משנה. למה לא... מה אם אתה מוציא את הסים? אם אתה מוציא את הסים, יש לך שיחות בשעת חירום? לא. יש. כל הזמן. טלפון שלך כן יכול לעבוד. אז זה מה שחברת הסלולר מרשה לך. אם חברת הסלולר הייתה מרשה לך, הייתה גם לדבר בלי כרטיסים. כי היא לא עושה את זה, כי היא רוצה להרוויח עליך כסף. אז אם היא רוצה להתחכם, נגיד אני עכשיו, יש אגב ציוד כזה, ואני רוצה להאזין לך, עם, בלי כרטיסים, במצב טיסה, אדוני, אני משתלט על הטלפון שלך, רואה כמו תוכנת השתלטות על המחשב, נגיד כמו טים ויור, אני משתלט, אתה יושב פה עד המחשב, אבל אני מפעיל לך הכל. ריגול. מה אתם חושבים? ואגב, פה בארץ מומחים בדברים. צריך להשתיל, אבל משהו בטלפון קורה. יש! בעצם איך שהטלפון עובד, זה לא, כבר... יש עכשיו משהו שההורים עוקבים אחרי הילדים שלהם שמשתילים. אין, זה משהו פשוט, סוסטרויאני כזה. Yeah. והכל עובר לטלפון. אין, זה דברים פשוטים. אז לעשות את זה בלי... אבל הדברים האיכותיים, אני לא צריך להשתיל לך שום דבר. זה כבר מושתל. אני יכול כבר בפנים. הסוסטרויאני בטר יעזור לי יותר. אז שתבינו מה אפשר לעשות. אוקיי, עכשיו יש לך טלפון, אייפון, עם מצלמה. אתה, סתם נגיד, סתם דוגמה, שם בכיס. והמצלמה פה. אני לא עושה לטוב מה, אני הולך עם זה. אני פותח את המיקרופון, שומע כל מה שאתה שומע. אני פותח את המצלמה, אני רואה כל מה שאתה רואה. אני נכנס לבסיס צבאי, סודי, ואני רואה הכל. מה אתה חושב? אני, בזמנו שהייתי עובד בתעשייה אווירית, אין. אתה נכנס בשין גימל, אדוני, אין טלפון. שים אצל הקבט. אין ערוץ טלפון עם מצלמה. שמה? העובדים, אתה תראה אותם, או שיש להם טלפון, נגיד אייפון, אז הם מעקרים את המצלמה. שמע, זה לא מסכים, משהו דבק רציני מאוד. אין יותר מצלמה, גם הוא יפתח לך את המצלמה מרחוק, אין מה לצלם, הוא יראה שחור כל הזמן. או שהם הולכים, מביאים לי טלפון דור שני, אפילו דור ראשון. מיר. עד כדי כך. כדי שלא יהיה ריגול תעשייתי. אבל אפשר להיכנס לחדר שחוסם קליטה, כאילו. מה, אתה תסתוק כל הזמן בחדר שחוסם קליטה? לא, לא, נגיד אם יש ישיבות או משהו כזה במקום. נכון, אתה צודק, אפשר לעשות את זה, אבל חדר הממשלה הוא לא כזה. נכון, הבור הוא כזה, אבל אי אפשר שכל הזמן תהיה בבור. למה, אבל ראש הממשלה מדבר בטלפון, לא? בטלפון של... לא בישיבות סודיות. בישיבות אתה מדבר בטלפון? מי אמר? לא, לפעמים יש לו איזה משהו חשוב, אני יודע. אז לא בישיבות סודיות. בסדר, זה קו, זה יש מה שיקרא בצבא טלפון אדום. אז זה קו שאתה עושה לו, הנה, עושים לו קידודים. עצבנות. זה לא, אתה, הטלפון רגיל, אתה תתחבר למרכזייה עם שני חוטים, אתה יכול לשמוע את כל השיחה. או לא, פה, הטלפון האדום, בתוך המכשיר עצמו, יש לך מפענח ומקודד. הוא מקודד את האודיו שלך, מאפנן אותו.
הכל מסוים שרק מי שיש לו טלפון אדום בצד השני, כן, יש לו את המפתח, יכול להביא מה אתה דיברת. זה נקרא קו מפתח? כן. וגם, בטלפון אדום יש גבול, יש דברים, סיווג מסוים שאתה יכול לדבר. מה הסיווג מסוים? אין. פה אל פה. אין לדבר בטלפון. אז כך, חבר'ה. אי אפשר. אחרי כל אחד יתקשר לכם לטלפון, לסלולר. אין הדבר זה סוף. בזמנו שמיסטר אובמה נבחר לארצות נשיא, לא עכשיו, לפני 4 שנים, הוא היה משוגע, זה היה עוד בלקברי, זה היה להיט. הוא והבלקברי שלו משוגע על זה, הוא חייב, הוא יעשה עם זה כל הקמפיין שלו, הוא בודק אימיילים, חבל על הזמן. הוא אמר לו, אני רוצה את הבלקברי, ואומרים לו, תקשיב, עד עכשיו היית מועמד, הסיווג הביטחוני שלך היה בקנטים, אתה עכשיו נשיא. קל מאוד לצוטט, לא דווקא לאודיו, גם לכל האימיילים שלך, אימיילים של נשיא ארצות הברית, זה לא... הלו, תקנה שני חלב ופקט סיגריות. אבל להפך, הם... זה לא עובד ככה. אז הוא אמר, אני רוצה, לא ייתכן שאני אפרד מהבלקברי שלו, אני צריך לעשות לו בלקברי מיוחד עם קידודים. זה נראה עוד פעם, חיצונית אותו דבר, אותה מערכת הפעלה, אותו דבר, אבל השידור והקלידה שלו מאוד מאובטחים. היה משהו, טלפון של אובמה או משהו? טלפון של אובמה? זה הטלפון של אובמה, זה אני מדבר. כן, זה הטלפון שלו. אבל ראשי הממשלה בכוונה משתמשים בבלקברי, כי יותר מאובטח. לא יודע, לא נכנסתי יותר מדי, אתה אומר. אני יודע שאני... עכשיו עוברים לאייפונים, כי עכשיו זה יותר מאובטח מבלקברי. בסדר, אז זה ככה. על כל פנים, התחלנו, הגענו מכל הדבר הזה שהטלפונים שלנו הם משדרים רואה כמה זה. אבל בוא נחזור לרעש, אוקיי? אז אם המערכת שלך לא קולטת את הרעש של המקרר או של הפלורסנט, מצוין. ותראו לכם, אנחנו חיים בסביבה מאוד מאוד רועשת. הנה, סגור אפילו מבחינת האודיו. המקרן מוציא המון רעש. מבחינת קרינה, יש לכם פה, כמו שאמרנו, שיבורי טלוויזיה וסלולר ולוויין ווי-פיי ובלוטוף, והטלפונים שלכם עצמם משדרים. חבר הכבוד, הסביבה שלנו מאוד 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 רועשת. אוקיי? בגלל זה אגב יש חשיבות שעל המכשירים שלנו יהיו סיכוך. הסיכוך בעצם גורם שיהיה חדר אטום. לא נותן שאנחנו נרעיש לאחרים, לא נפריע לאחרים, וגם שאחרים לא יפריעו לנו. בידוד. יו, איזה רעיון זה נגיד לעשות חדר מוגן ל... יש לך כזה, יש לך מיני חדר כזה בבית, אתה יודע מה זה? מכשיר המיקרוגל שלך. לא, הם בבית ספר, כאילו שהילדים לא יכולים לשחק בפדר, בטלפונים. יש רק כבוד כאלה. מה אתה חושב שנגיד אני עושה, לא אני, כן, אבל עושים, יש מקומות, נגיד בית כנסת, אנשים מגזימים, טלפון, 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 בונה חוסם תדרים. יש רק כבוד כאלה. אין, אתה לא יכול, אין, אין לך קליטה. בקולנוע ככה. אין לי מדבר, קולנוע. בקולנוע עכשיו זה ככה. לא, לא הייתי, אתם אומרים. בקולנוע זה לא ככה, אני דיברתי. בשבילתיים אתה לא יכול לדבר בתוך הסרט. בסינים עשיתי אפשר. לא יודע, אתה יודע. בסדר, זה כבר מדיניות של הבעד בית קולנוע. יש כאלה התעצבנו, מה, אין לי שיחות, אשתי בהיריון והלכתי לראות סרט, מה אתה עושה, טטטה. שכחה למה? כן, יש כאלה, אשתו בהיריון, אשתו הולדת והוא הולך לשחק. גם זה ראינו. טוב, אז יש גם הפרעות סביבתיות. גם במיקרוגל, אתה יודע, מקבלים סיבות. לא מקבלים, אני ניסיתי, לא מקבלים. המיקרוגל שלך לא טוב. כן, יש נבול נזק, קרינה אחי. צריכים לראות באיזה תחום תדרים הטלפון שלכם משדר, באיזה תחום תדרים המיקרוגל שלכם משדר, אם זה אותו תחום תדרים, והטלפון שלך בכל זאת קולט שהוא בפנים, זה לא כל כך טוב. אבל אם זה תחום תדרים אחר, אז זה לא קרה. זה לא פוגע בטלפון אם מכניס את המיקרוגל? בלי לחמם. אל תפעיל אותו, חכם. אה, לא להפעיל. שאלתי שהיא ברור. אתה רוצה שיהיה לך אייפון לנס? יש לנו עכשיו אחד, פה מהצוות, יש לו טלפון כזה גדול, כמו הכף יד שלי. כזה גדול, לא יודע, נרתם לו בגשם. שם את הטלפון על המזגן עם חום שהתייבש לו, בתקווה.
תשים בתוך ספר תורת. נכון? למה? למה? כי הוא סופח מים. איפה למדנו את הפטנט הזה? מהסינים. לא, מהמלחייה. נכון. נגד החוט. פטנט, שמים את המלחיות עם פקק, שלא יתכנס לחוט. אבל פעם לא הייתם מלחיות, אלא עם אורז. אני נרטב לי גם בפלאפון, אני מקשר לדניאל, אומר לי יצאים בתוך אורז. אני אומר, איזה אורז, כל הפלאפון הלך. אורז זה שושי, יריתו. אני הייתי בצורך שסיים את האורז, שיהיה שם עוד יותר מדי. עכשיו תראו, חשוב לנו, תדעו לכם, שמכשיר מדידה, מכשיר מדידה עצמו, יש לו את ההתנגדות שלו. הוא מאמיס על המעגל, ואז אני אקבל תוצאה אחרת. עכשיו, במקום הרבה לברבר, בואו נראה לכם תרגיל. אני גם מדלג פה על הרבה מלל. אנחנו לא צריכים לזכור את זה בעל פה. חשובה לי ההבנה, חבר'ה. זה קריטי. מה שכן, לקראת הבחינה צריך לקרוא את זה, בכדי שבמבחן לא עושים לו נפנופי ידיים כמוני, לא רואים לו, תראה את הסרט של אבי. אז בכל זאת, קצת לנפח דברים, קצת להסביר, אז שתקבלו את ההשראה, כן תקראו קצת את החוברת. בסדר? עכשיו בואו תראו, יש לי כאן מעגל, כרגע תתעלמו מהוולט מטר, יש לי כאן מעגל, אני רוצה לדעת מה המתח על R2, זה 100 קילו, זה 50 קילו, תעשו מחלק מתח פשוט, המתח כאן על R2, 50 וולט, מסכימים? 150 כפול 50, חלקי 150, 50 וולט, עד לפה בסדר? כן. אם זה וולט מטר אידיאלי, אני מחבר אותו כמובן במקביל, ומה זה וולטמטר אידיאלי? התנגדות אינסופית, כמו אוויר. איך אני אומר, וולטמטר זה תמיד אוויר שמודד מתח. משהו מעניין כזה. אז הוא לא משפיע. זה המכשיר מדידה האולטימטיבי. רואה, לא, הוא במקביל, הוא בלתי נראה. הוא לא קיים. זה הכי טוב. אם אני עכשיו רוצה לראות את ההתנהגות שלכם, זה לא חוכמה שהמנהלת תעמוד בדלת, כן? כי לא אני... ולא אתם, להתנהג אותו דבר. זה ליגה אחרת לחלוטין, אוקיי? חוכמה היא, נגיד, המנהלת שמה פה מצלמה, ואז היא גם רואה וגם שומעת, אבל אנחנו לא יודעים את זה. אנחנו מתנהגים באופן טבעי. היא יכולה לראות את ה... לראות בדיוק מה כל אחד, מה כל אחד עושה. מותר להזים מצלמה בכיתה? תלוי איפה. לא ניכנס לזה עכשיו, בחייך. עכשיו... לא, בכללי שיצלמו אותנו. לא, לגבי משמעת וזה. כן. מותר? כן. אבל זה מצב לא טוב אם נגיע לדבר כזה. אוי ואבוי. אוי ואבוי. בסדר? כולם נדפקים מזה, גם המורה וגם התלמיד. דרך החופש פעולה, אתה כל הזמן כמו אח הגדול. לא נעים בכלל. בכלל. עכשיו... אז מכשיר מדידה נורמלי הוא רואה, הוא בלתי נראה. מה שמספרים לנו כאן בשאלה, נתנו לי שני וולטמטרים. וולטמטר אחד, איפה שימו לב, וולטמטר אחד יש לו התנגדות פנימית של 50 קילו, קוראו לזה הקבת מבוא שמפוצץ. כן? למדתם קצת רשת הזוגיים? עוד. יש לנו... וולטמטר שני עם עקבת מבוא של אחד מגאון. טוב, לא צריך להיות כזה גאון גדול בשביל להבין שאיזה וולטמטר עדיף יותר. אחד מגא. אחד מגא, למה? הוא יותר קרוב לאינסוף. טוב, צריך להסביר את זה, הוא מוכיח את זה. אוקיי, בוא תראו, 50 קילו ואחד מגא. ברגע שאני אחבר את הוולטמטר הראשון, הדפוק, זה 50 קילו. עכשיו, מה יקרה? המקור מתח, הוא לא מבין שזה וולטמטר, הוא מבחינתו חיברת עוד נגד, זה 50 קילו, מקביל ל-50 קילו, הוא רואה עכשיו נגד 25 קילו, אז הטוטל שלי משתנה, הזרם משתנה, המתח כאן יהיה אחרת לחלוטין, תסתכלו, אחרי כל החישובים, במקום שיראה לי 50 וולט, הוא מראה לי 30 וולט,
וואלה, זה 20 וולט הפרש, זה שגיאה סופר הזמנית. זה לא טוב. אבל, אם אני אקח ואני אחבר את הוולטמטר של ה-1 מגה אום, גם פה זה 1 מגה, מקביל ל-50 קילו, אתה יודעים כמה יצא? כמעט 50. הנה, תראו את זה, 47.6 קילו. זה ההתנגדות השקולה. לכן המתח עליו, 48.3. עדיין, יש שגיאה. יש הבדל בין 50 ל-48, לבין 50 ל-30. בסדר? אז קודם כל, המקור לשגיאה זה ההתנגדות של המכשיר מדידה. אם זה וולטמטר, אני חושב שיהיה אינסופי. אם זה אמפרמטר, אני חושב שזה יהיה אפסי, שיהיה אפס. אוקיי, מי שזוכר, הסברנו את זה אתמול. זה מכשיר מדידה אנלוגי. שימו לב, המכשירי מדידה הם... המכשיר, נגיד, המדידה שלי הוא איכותי. אני לא יודע למדוד. וזה קריטי. כי זה מה שקורה הרבה. נותנים לכם מכשיר של פלוק, איכותי, הכל טוב ופה, אבל אתה לא יודע לעבוד איתו. ומה אמרתי לכם? אם אני בא מהצד, אני בא במקום לראות את המחט פה, אני רואה אותה כאן. על 15.5, כי אני רואה את זה בזווית. ואם אני בא מהצד השני, אני בכלל רואה את זה על 14.5. זה לא טוב. לכן שמים את המראה הזאת. אוקיי? במראה אין חוכמות. אם אתה בא מזווית, אתה רואה מחט בצד אחד, אבל אתה רואה את ההשתקפות. אוקיי? אז אתה מבין שאם זה לא חופף, אתה לא בסדר, בוא תעמוד מול. אם אתה עומד מול, אין אפשרות לראות את ההשתקפות. כי המחט מכסה את זה. אוקיי, ואז אתה קולט מדידה טובה. זה נקרא שגיאת מדידה, מכשיר פיקס, מכשיר מצוין, אתה לא יודע לעבוד. בסדר? היום כמעט ואין דברים כאלה אנלוגיים.